כשאתה אומר שאתה לא מסוגל, אתה יודע מה אתה אומר? הוא לא מסוגל. אתה לא אומר את זה בפה. אתה לא באמת מתכוון לזה. אבל נשמה תורה שלי, אם אתה אומר שאתה לא מסוגל, זאת אומרת שבורא עולם לא מסוגל. אם השם נתן לך ניסיון, עם הבעל, עם אשתך, ברווקות, שמירת הברית, בכסף, לא יודע במה, אתה באיזה ניסיון, בעסק. תדע לך אחי שהשם יתברך נתן לך את הניסיון הזה, כי הוא יודע שאתה יכול לעמוד בו. אם אני היום בא, מאמן כושר, מתחיל כושר, רוצה כושר, להרים משקולות. הוא ייתן לי להרים משקולות שאני לא יכול להרים, חבר'ה? יכול להיות שהוא ייתן לי? הוא לא ייתן לי, נכון? מה הוא ייתן לי? סולימן, מה ייתן לי? אתה יודע, בקטנה, אתה יודע, תתחיל להזיז שרירים, רבנו, נכון? טוב, התחלתי. יעבור חודש. מה הוא יעשה? מעלה, למה הוא מעלה? הוא יעלה לי בהרבה או בקצת? בקצת. למה? קודם כל, לפתח את השריר, ושתיים, שאני אוכל להרים את המשקולת. הקדוש ברוך הוא ככה עושה לנו כל כמה ימים. הוא נותן לך ניסיון, הוא רואה שאתה עומד בו, השרירים כבר חזקים, בוא נגביר את הניסיונות.